שלום, כאן חי תמם מעכו. אנחנו הולכים לקרוא הפטרת שבת הגדול לקראת אזכרה של אמנו אסתר תמם, בת ביה ויוסף למשפחת דויב. היום יום רביעי, י"א בניסן, תשפ"ה, 9 באפריל 2025. השאלה אם לקרוא גם את הברכות לפני, מתחיל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. וערבה על אדוני מנחת יהודה וירושלים כי מעולם וכשנים קדמוניות. וקרבתי עליכם למשפט והייתי עד ממהר במכשפים ובמנאפים ובנשבעים לשקר ובעושקי שכר שכיר אלמנה ויתום ומטה גר ולא יראוני, אמר אדוני צבאות, כי אני אדוני לא שניתי ואתם בני יעקב לא חליתם למימי אבותיכם, סרתם מחוקי ולא שמרתם. שובו אליי ואשובה עליכם, אמר אדוני צבאות, ואמרתם במה נשוב? היקבע אדם אלוהים, כי אתם קובעים אותי, ואמרתם במה קבענוך? המעשר והתרומה. במהרה אתם נערים ואותי אתם קובעים, הגוי כולו. הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, והיא טרף בביתי, ובחנוני נא בזאת, אמר אדוני צבאות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלידי, וגערתי לכם באוכל, ולא ישחית לכם את פרי האדמה, ולא תשקל לכם הגפן בשדה, אמר אדוני צבאות. ואישרו אתכם כל הגויים, כי תהיו אתם ארץ חפץ, אמר אדוני צבאות. חזקו עלי דבריכם, אמר אדוני, ואמרתם מה נדברנו עליך? אמרתם שב עבוד אלוהים ומה בצע, כי שמרנו משמרתו וכי הלכנו כדורנית מפני אדוני צבאות. ועתה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו. אז נדברו יראה אדוני איש אל רעהו, ויקשב אדוני וישמע ויקטב ספר זיכרון לפניו ליראה אדוני ולחושבי שמו. והיו לי, אמר אדוני צבאות, ליום אשר אני עושה סגולה, וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו, כי הנה היום בא בוער כתנור, והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש, וליהט אותם היום הבא, אמר אדוני צבאות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף, וזרחה לכם יראה שמשמש צדקה ומרפא בכנפיה, ויצאתם ופשתם כעגלי מרבק, ועשותם רשעים כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם ביום אשר אני עושה, אמר אדוני צבאות. זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל, חוקים ומשפטים. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא. והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, פן אבו והכיתי את הארץ חרם. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום אדוני, לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא.
ואחרי ההפטרה יש את הברכה שמתחילה בגואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, והיא מתייחסת לשבת. אני לא בשבת עכשיו אז אני מעדיף שב ואל תעשה, אבל יש את הברכה של ההפטרה. עד כאן הפטרת שבת הגדול לקראת אזכרה שנה שביעית לאמנו אסתר בת ביה. אסתר תמם בת ביה ויוסף, משפחת כל טוב.